ברוכים הבאים. אני שמח לקבל את פניכם. ונעניתי להצעה של הטלוויזיה הלימודית לקיים איזושהי שיחה איתכם, עם נוער. ואני רוצה להגיד לכם, להציג בפניכם שאלה או שתיים, ולשמוע את דעתכם על השאלות האלה. זה יום הזיכרון לחללי צה"ל. ואני אקרא קטע קטן שכתבתי כאשר הם מלאו שנתיים לפטירתו של יוני שנהרג במבצע אנטבה. זה היה בהר הרצל, ואמרתי את הדברים הבאים. אני אקרא רק קטע. לולא נפל יוני, לא היינו יודעים על קיומו של יוני, מלבד סביבתו הקרובה. ואינני חושב שאני פוגם בזכרו של אדם מופלא זה, אם העיז ואומר כי יש עוד כמותו בתוכנו. רבים או מעטים, אינני יודע. אך הם ישנם. וכשאנו באים לגזור דינו של הנוער הגדל בארץ, ולנופף כלפיו אצבע מאשימה, מותר שננהג ביתר דרך ארץ כלפיו, וניטב בליבנו את הספק, שמא פשוט אין אנו מכירים אותו. וזה סילוף המציאות לומר כי רק אלה שנפלו היו מסורים ונאמנים, חדורים הכרת שליחות ואוהבי מולדת. ואני בוודאי לא פוגע בזכרם של אלה שנפלו, והם היו כאלה. אמרתי שאני מאמין שרבים כמותם חיים עמנו, אבל אין אנו יודעים עליהם. סודם איננו חשוף, ומגילת חייהם לא התגלתה לנו. יש ארבעה כרכים, דומני לפחות, של גבילי אש, אוסף של מאמרים, סיפורים, שירים, מכתבים של בני נוער שנפלו בכל המלחמות. יש ספרי זיכרון. אז קשה להניח שבאמת ככה יצא שהטובים והמוכשרים בלבד נפלו. בוודאי שהם היו כאלה, אבל ודאי ישנם עוד בתוכנו. אבל זוהי נטייה, אני מרגיש תמיד להגיד, הנוער איננו חדור ערכים, הנוער איננו יודע מה הוא רוצה, הנוער איננו עושה דבר, הנוער אגואיסטי, הנוער לא מתעניין בסביבתו, הוא רק מסתגר בתוך עצמו. ולי יש רושם אחר. אז אומרים לי, אתה אופטימי, אתה מכיר את המציאות, לי נדמה שאני מכיר את המציאות, אבל כנראה שלכל אחד אולי יש איזו מציאות אחרת שאותה הוא מכיר. השאלה שלי עליכם היא, האם אני משלה את עצמי? האם הנוער הוא כפי שאני תיארתי במשפטים אלה, או בצורה אחרת, בלי להתייחס לדבריי, אז איך אתם מעריכים מה בעצם דמותו של הנוער היום בארץ כפי שאתם מכירים אותו? אתם רוצים לדבר על עצמכם, אתם רוצים לדבר על סביבתכם הקרובה, מתוך התנסות אישית, מתוך הכרתם אתם את הנוער בימינו. בבקשה, אני אסתכל בעודד תל אביב. אני אינני מנחה מקצועי, אבל שמחתי לקיים את המפגש הזה, אז אני עכשיו אבקש אותך, עודד מתל אביב. אני חושב שזאת לא אשליה. אני חושב שזאת מציאות שקיימת. זה נכון שהדור שלנו הרבה יותר אנוכי מדורות שעברים. אין אידיאליסטים בכמות שהיה פעם, אבל גם לא טוב להתרפק תמיד על העבר. צריך להסתכל להווה וגם לעתיד. אני חושב שיש הרבה מאוד פעילויות של התנדבות בארץ, ואני כמעט בטוח שכל נער שחושב על טובת המדינה הוא מתנדב, או שהוא כועס על עצמו באיזשהו מקום שהוא לא מתנדב. וקיימים הרבה מאוד ארגונים שמתבססים על התנדבות, וזאת המטרה שלהם. כן. שרה, אופקים. אני חושבת שלנוער היום יש הרבה קונפליקטים בגלל כל מה שבעצם אתה אמרת. כל הזמן מטיחים להם, אתם לא אידיאליסטים, אתם לא עשיתם. הדור לפניכם עשה, הדור בנה את הארץ, כעת אתם באים ומקבלים הכל מן המוכן. אני חושבת שבגלל זה הנוער מאוד מתלבט, ואני חושבת שיש באפשרותו לתת. הוא רוגז על השמות האלה, או שהוא מתלבט אם זה נכון או לא? אני חושבת שאיפשהו הוא מקבל את זה, ואני לא יודעת אם זו דרך טובה, כי תמיד אפשר כאילו להאשים מהשמות ולומר, טוב, אז אם כבר אומרים שאנחנו כאלה, אז יכול להיות שאולי אנחנו באמת כאלה, ואז אין ניסיונות לשיפורים.
ולכן אני חושבת שלא צריך כל הזמן, כמו שיודד אמר, להתרפק על מה שקרה בעבר, אלא יש אפשרות לבנות ויש אפשרות לחדש דברים. ואולי יש לנו קצת יותר קשיים כי עשו הרבה לפנינו, אבל תמיד אפשר לבנות מחדש. טוב. ערן, נתניה. כן. אני חושב שאנחנו לא יכולים להגיד על נוער שלם שהוא או נוטה לכיוון אחד או נוטה לכיוון שני. כמובן שיש תמיד חלק מהנוער שהוא יותר נוטה להתנדב ולפעול, ויש הוא מרגיש איזשהו צורך אחריות יותר חזק. לעומת זה יש נוער שהוא הרבה יותר אדיש לגבי הסביבה. אתה מאמין שזה בניגוד מוחלט למה שהיה בעבר, בעבר היה אחרת. לא, אני חושב שגם בעבר זה היה ככה. כלומר, לא כל האנשים עלו לארץ בתקופות קודמות, רק מעטים להפך עלו לארץ. רוב הנוער נשאר איפה שהוא היה. זה לא נכון, אולי יש נטייה לעשות אידיאליזציה של העבר ולהגיד שהעבר היה כולו טוב, אבל זה לא בדיוק ככה. אני חושב שהמצב כמו אז וכמו היום הוא דווקא די דומה. ואם מפנים אלינו שאלות כמו אין לכם ערכים ואין לכם אתגרים, אני יכול לפנות את השאלות האלה חזרה אל החברה. החברה הישראלית לא מצאה עדיין את אחרי שהקימה את המדינה, אין לה יותר ערכים. היא לא מנסה להשיג דברים אחרים. היא מטפחת יצר של תחרותיות. החיים נהפכו בהרבה תחומים לתחרות לשמה. רק תחרות להשגת דברים, ברוב המקרים. אז אתה לא יכול לבוא ולהאשים את הנוער, בסך הכל הנוער רואה דוגמה מהמבוגרים, הנוער מנסה לחכות מבוגרים. אתה לא יכול לבוא ולהאשים את הנוער שהנוער לא מוצא לעצמו אתגרים. האם זה נכון לסכם את דבריך ככה שהמבוגרים עצמם אינם, הם בעצם חברה שנטולת ערכים, והנוער הולך בעקבות המבוגרים, ולכן שלא ישימו את הנוער בכך שאין בו ערכים? נכון. זה מה שאתה כן. מציע למדעתך. יחד עם זה אני לא חושב שאנחנו צריכים להשאיר את המצב כמו שהוא. טוב, כלומר. אורי, סביון. אני מסכים עם ערן ברוב מה שאומר, אי אפשר להאשים את הנוער בזה שאין לו ערכים, אבל קיימת בעיה באמת בחברה, איזה ערכים עלינו ללכת, איזה ערכים עלינו לחפש. למשל, האידאל של הציונות, אפשר להגיד שכיום כשיש לך מדינה, קצת קשה לך להחליט עד איפה מגיעה הציונות. האם זה כשכל היהודים יהיו בארץ, או האם בזה שהקמנו את המדינה, הגשמנו הציונות. או אידאל היהדות, היהדות הדתית. ואני חושב שעלינו בתור נוער לחפש איזה אידאל אנחנו צריכים ללכת על פיו. ואני מאשים את עצמי ואת הנוער בזה שאנחנו, אני עדיין מתלבט, אני או אחרים מתלבטים, מה בדיוק האידאל, אם יש אידאל או אם אין אידאל. אורי, אתה אינך עושה שום דבר חוץ מלימודים? אני עושה כמה... אתה עושה, מה אתה עושה? אני לומד גם בנוער שוחר מדע, אני נהנה... אתה מלמד? לא, לומד בנוער שוחר מדע. כן, אבל אתה עושה משהו בשביל אחרים? כן, אני מדריך. אתה מדריך? הייתי מדריך בבני עקיבא. בני עקיבא. וגם יצאתי לשליחות הסברה, אבל... כן, אבל הדרכת נוער זה לא נחשבת בעיניך... זה נחשב, אבל... משימה, תפקיד? אבל אני מסכים, זאת אומרת, אני מסכים שאנחנו... יש הרבה מהנוער שממלא תפקידים, והוא נוער אידיאליסט, אתה יכול לקרוא לו, אבל... לפעמים אני מרגיש שאין מאחוריי... אני לא... אין אידאל מלפניי. זאת אומרת, אני לא הולך לקראת אידאל מסוים, חסר לי אידאל מסוים. חסר... אולי אני פועל בצורה אידיאליסטית, אבל אידאל שלקראתו אני רוצה להגיע, חסר לי ואני לא בדיוק מוצא אותו. וזה מה שאני מרגיש שזאת הבעיה. שלמה חדרה. אני חושב שבדיוק אני חולה גם על ערן וגם על אורי. עד כמה שאני יודע, היום לחברה הישראלית יש אתגרים, הרבה אתגרים, והם גם מנוסחים די טוב. לדוגמה, יש שיקום שכונות, התגברות על בעיות מצוקה, ואני יודע גם שקיימות מסגרות שנוער יכול בהם למלא אחרי האתגרים האלה, כמו גרעינים לפני הצבא, להתנדב ולעזור בשכונות, במושבים. ולכן אני חושב שכל אחד יכול להגדיר לעצמו מה הוא חושב כאתגר החשוב, שהוא גם יכול למלא אותו על הצד הטוב ביותר, וככה רוב הנוער יוכל לפעול לטובת המדינה. אני אתן לכם רק שאלה, בתוך שאלה, האם באמת נוער, מה שהוא עושה, מה שהוא עשה או מה שצריך לעשות, זה לראות מה החברה אומרת והם עושים מה שהחברה אומרת, לא. או שהוא יכול לפרוץ בעצמו או דרכים משלו.
הנוער גם מרקה... זאת אומרת, פה אני הרגשתי, אני יודע אם הסברת את עצמך או שהבינו אותך נכון, יש איזו תלות גדולה מדי, אני מרגיש, בין פעילותו של הנוער היום ובין מה שהחברה עושה או תובעת מעצמה, ובאיזו מידה הנוער צריך לחכות את מה שנעשה בחברה. אני מוכן להתייחס גם לזה. אני יודע גם שלמשל תנועות מחאה או תנועות פוליטיות חדשות, בדרך כלל בארץ, מה שאנחנו רואים היום, היסוד שלהם זה בחורים די צעירים שלא מזמן גמרו את הצבא, והם עוד נחשבים איכשהו לנוער. אז אנחנו רואים שגם הנוער יוצא נגד הממסד להקים דברים חדשים ויותר טובים, בכל המגוון הקיים. דורון, דמונה. יש הרגשה כאילו פה אצלנו, נוער לא יוצא נגד דברים קיימים. ופה, כמה שהתרשמתי, אנחנו באמת, יש כי נראה כאילו אנחנו מוטרדים מבעיות מסוימות, חברתיות, שמקיפות אותנו, ונראה כאילו הנוער פה במדינה אינו עושה דבר, זאת אומרת, במסגרת שאפשר לראות אותה או להגדיר אותה כאיזו תנועה לאומית. אני חושב שדווקא מתוך הנוער, אני חושב שבכל התקופות הנוער הוא זה שהביא את הרעיונות החדשים ששברו קרח מסוים או איזה קיפאון בהתקדמות, ואני חושב שבאמת אנחנו נמצאים באיזה קיפאון מסוים לקראת בהתקדמות שלנו בחברה. המדינה אומנם קמה, אבל אני חושב שזהו שלב אולי חשוב ובסיסי בציונות, אבל עדיין שלב ראשוני והתחלתי. המשימות החברתיות שלנו, אני חושב שהן ניצבות כרגע זועקות לפנינו, והמטרה שלנו היא כיום לבסס את המדינה, לחזק אותה, להקים אותה. אני כרגע לא שואל מה אנחנו צריכים לעשות, אני שואל כרגע תיאור של מצב. מה, נניח שהנוער עומד כאן למשפט ואנחנו חורצים את דינו, אנחנו מביאים דעתנו עליו כפי שהוא כיום, באין צילום של מצב. בהמשך אני אשאל מה על דעתכם יש לעשות, אבל כרגע אני רוצה לשמוע אתה עצמך, אתה עושה משהו? אני עושה. מה אתה עושה בדימונה? בדימונה אני מדריך בתנועת הצופים, שאחרי 4 שנים. ובפעילות שלי אני משתדל לעזור לנערים יותר קטנים, לכוון אותם למטרות ציוניות, אידיאלים מסוימים שנראים לי נכונים, שיתרמו למדינה. אבל עדיין אני רואה פגם בעבודה שלי, אולי בגלל שאני עובד בתנועת הצופים שנחשבת לכאילו נוער יוקרה. אני חושב שהמטרה של התנועה, כל הנוער כיום, הוא להשתלב אחד בשני. יש לנו יותר מדי, איך הייתי אומר, מחיצות בין העדות, אני לא יודע אם עדות, אבל יש חברמות כלכליות או מקומות, יותר מדי מחיצות שהנוער הוא זה שצריך לשבור אותן. כי סופו של דבר, אנחנו בלי דעות קדומות, אנחנו נולדנו פה, אנחנו משוחררים כאילו לכאורה מכל השפעה חיצונית, ונראה כאילו אנחנו דורכים במקום, מפתחים עוד חברה מערבית שמצויה בארצות הברית או באירופה או בכל מקום אחר, במקום לשנות וליצור, באמת להקים את החזון שראו אנשים לפנינו. המצב כרגע שהנוער עושה מעט מאוד. אני מאמין שיש לנוער כוח, ואיפשהו בא לידי ביטוי זה לפעמים בצבא. מכיוון ששם הדברים הם נוקבים וחתוכים, שם אפשר לבוא לידי ביטוי. אבל בחברה הכללית הפתוחה נראה שיש מגמה של חוסר התנדבות, לא מוכנים לתרום יותר מדי. אני לוקח לדוגמה את תנועת הצופים שמקימה גרעיני רעים או כל מיני שנות אתגר. הנהירה למבצעים שכאלה היא לא גדולה, 10 בגרעיני רעים או 40 בגרעיני רעים, שלף שזה... מתוך כמה? מתוך אלפים, מתוך נוער, מתוך 60,000 שמונה תנועת הצופים. אני לוקח דוגמאות שקרובות אליי שאני מכיר, ודאי בתנועות אחרות גם כי הם מכירים את הבעיה, שלמשל ללכת לעומרי לשנת י"ג, זה לא איזה גרעין ענק שרוצה לתרום ולעזור בעצם לעצמו, למדינה שלו, אלא תנועות קטנות, התנדבותיות של אנשים מעטים שמוכנים לתרום. הסך הכל מוכן יותר לתרום לעצמו. כן. אלחנן ירושלים. אני חושב שבעצם הנוער היום די יש לו מטרות ודי יש לו אתגרים. בעצם הוא גם היום די תורם. וזה לא רק בתנועות נוער. אתה עצמך מדריך. אני כן, בבני עקיבא. בבני עקיבא. כן. אני לא חושב שזה רק היום, שזה רק בתנועות נוער. אני חושב שזה בכלל במועדונים, בעזרה לזקנים, באיתור זקנים ועזרה להם. וכל הדברים האלה, הם תורמים די הרבה. אני לא יודע למה כל אחד פה מאשים כל כך הרבה את עצמו. אבל אני חושב שזה, אם כל אחד מאשים את עצמו... אתה עצמך מרגיש שאתה עושה. אני כן, בהחלט. אתה מרגיש. טל, מרמת חן, מה את עושה? אני חושבת קודם כל שאנחנו צריכים להוציא את התדמית שהנוער קיבל בחברה.
כי אם החברה תיקח ותבדוק את הנוער, בכללות אפשר לראות שהנוער עושה כן, זה לא נכון שהנוער לא עושה שום דבר. מה את עושה אישית? אני אישית למשל מתנדבת פעם בשבוע בבית חולים. אני לא לומדת באיזשהו בוקר, אז אני מבלה בבית חולים, אפשר להגיד. כן. אני עוזרת, אני מרגישה שאני תורמת הרבה. כן. השאלה היא עכשיו, מה בני נוער אחרים עושים באותו יום? הם אלה שהולכים לים, ולדעתי הם יכולים להמיר את הפעילות שלהם בעזרה. אני אשאל שאלה, אני קוטע רגע את זה. עדינה, מה את עושה? חוץ מלימודים. אני מתנדבת שנה וחצי במרכז הקהילתי בבקה, פה בירושלים. וגם קודם התנדבתי במשחקייה, הייתי גם שנתיים במבשרת התנדבתי. במבשרת ירושלים? כן. ערן, מה אתה עושה חוץ מלימודים? התנדבתי לחנוך ילדים יותר קטנים בבתי ספר. בתי ספר. שרה, מה אתה עושה חוץ מלימודים? אני הדרכתי שנה שעברה בתנועת נוער, ואני חושבת אולי ללכת לשנת י' ג' בגרעין עודד. שלמה, מה אתה עושה? אני הדרכתי בתנועת נוער, כיום אני מדי פעם עוזר לתלמידים. יעל, חופית. אני הייתי חונכת בעבר, היום אני לא פועלת במסגרת מאורגנת. כן. אלחנן אמר, רותי, רמת השרון. אני הייתי חונכת והתנדבתי בבית לוינשטיין. תסבירי כרגע מה זה? זה בית חולים לחולים כרוניים, או חולים שיצאו מבית חולים בשיקום, שהם לא יכולים עדיין לחיות בבית, או שהם צריכים טיפול יותר ממושך. כן. אורי, אמרת, ועודד. אני פעלתי בעזרה לילדים מיפו, שבאו ללימודים בעיקר. טוב. אז תראו, בין היתר, מה שקורה כאן, אנחנו דנים על הנוער, ודברים על הנוער באופן ארטילאי, ובינתיים יצא שכאן כולכם, כל אחד מכם, נוסף ללימודים, הוא פעיל במשהו, הוא עושה, הוא תורם. זה לא נכון? אנחנו מדגם מייצג. אתם לא מדגם מייצג, מה אתה אומר? דבר ראשון, בקשר למה שדורון אמר, אנחנו לא מדגם מייצג בהחלט. אנחנו נוער שלא משועמם בדרך כלל, אנחנו נוער שכן אכפת לנו, ועצם זה שאנחנו רוצים לבוא הנה ולדבר על זה, זה כבר מראה על מודעות, ומודעות זה כבר מראה שכן אכפת. הבעיה היא לא איתנו, עם הנוער שכן אכפת לו, הבעיה היא עם הנוער שהוא משועמם, הנוער שבשבילו ללכת לצופים ולהיות מדריך בצופים, ואני רואה את זה טוב מאוד, זה לא ללכת ולחפש לפתור את הבעיה של האידיאלי בדברים כאלה, אלא פשוט הם רוצים שתהיה להם מסגרת חברתית, שהם חוזרים למשל ברגילה מהצבא, אז שיהיה להם לאן לחזור, שיהיה להם את החבר'ה שלהם בצופים בשישי שבת, שיוכלו לראות אותם. ואני לא רואה בזה. עד עכשיו ראינו כאילו הכל תלית שקולת חלק. שאלת השאלה, אני חושב שזו שאלה נכונה. אנחנו נכנסנו די למצב של התגוננות וניסינו להראות כמה שהדברים טובים. הדברים לא כל כך טובים, יש גם בעיות, ואני חושב שכדאי לעמוד על זה. אני חושב שאנחנו ארץ שהנוער הוא כן משפיע בה, בהחלט הנוער משפיע. לא לחינם אומרים שאנחנו ארץ שהנוער מלמד את ההורים שלו את השפה. אנחנו ארץ שדווקא כן יותר משפיעים מאשר בכל מדינות אחרות. לי יצא למשל להשתתף במשלחת, אז ראיתי שהנוער פה בארץ בגיל שלנו בוגר הרבה יותר מנוער מקביל במדינות אחרות. רותי? אני חושבת שהנוער היום נמצא במצב של די פיצול אישיות. יכול להיות שמצד אחד האני הפרטי שלו הוא עושה בצורה של מילוי ערכים אישיים, יכול להיות שיש לו צורך להתנדב, יש אנשים שעושים את זה, אבל אני חושבת שיש בעיה עם האני הלאומי. אני חושבת שלנוער היום אין עם מה להזדהות. אין לו שום דבר, שום כיוון שהוא מאמין בו, ושהוא רואה גם אפילו כיוון פוליטי שהכותרות וכל המילים היפות שאומרים יש מאחוריהם תוכן. אני חושבת שיש איזושהי אכזבה אצל הנוער. אני אגיד לכם, אני צריך לקטוע, אומרים לי שזמננו הולך ומתקדם. אני אספר לכם משהו ואני אשאל את דעתכם. הייתה כאן גישה שלי עם מועצת תנועות הנוער. אלה, הם קולים את כל תנועות הנוער, והיו כאן מביתר, מעקיבא, שומר הצעיר, הצופים, מכבי וכדומה. והם הציגו שאלה, האם יש משימות שאפשר להציב בפני נוער אידיאליסטי, שרוצה להגשים, שרוצה לעשות, ומה הם הדברים האלה שהם יהיו משותפים לכולנו, בלי הבדל מפלגה וזרם פוליטי מפלגתי. ואני אמרתי להם שלושה דברים, לפי דעתי,
כבולטים. אפשר לא למנות בלי סוף. אם אתה תהיה אזרח טוב ותנקה את הכביש, את המדרכה גם כן זה מצווה, ותעזור לאישה זקנה לחצות כביש, זה טוב, וניקיון וזהירות בדרכים. כל אלה הם דברים חשובים כאזרחים. אבל כמשימות עיקריות, אני אמרתי, אני רואה לנגד עיניי שלוש משימות עיקריות. אתם יכולים להגיד שלוש משימות כאלה? אני לא אגיד מה אמרתי, אני אחר כך אני אומר. בבקשה, טל, או שתיים או שלוש, זה לא מחייב. אני חושבת שאחד הדברים החשובים פה הוא לגשר על הפער שנוצר, אני לא יודעת כתוצאה ממה, אבל יש אצלנו פער של הדות. ולדעתי זה דבר שהוא מאוד חשוב, הוא לא צריך להיות בימים שלנו. טוב, לא נדמק הרבה. עוד מישהו רוצה לומר? נוער אידיאליסטי, יש פה מועצת תנועות נוער, כל תנועות הנוער אומרים, אנחנו רוצים משהו משותף לכולנו. למה, דורון? אני חושב שאחת המטרות החשובות שלנו היא לחזק את התשתית שנבנתה כבר. אם כן, אני חושב שאנחנו צריכים לפתוח כיוונים אחרים, כמו שאמרה, לחזק את הקשרים בין לגשר על פערים אולי, אבל לבסס את התשתית, אני חושב שאנחנו עומדים על אדמה מאוד רעועה, יישובים לא יציבים ומצב ביטחוני רעוע. אני חושב שאנחנו צריכים לבסס את העמידה שלנו במדינה הזו עם דרכים לפתרון רבות. טוב, עדינה. כולם פה אמרו שמחפשים אתגר והם לא רואים אותו, וזה כאילו איזה דבר ארטילאי גבוה שקשה למצוא אותו. אני חושבת שכל אחד שהולך ברחוב ומסתובב אולי בשכונות מצוקה, והוא רואה את האתגר מול העיניים, את הילדים שמסתובבים, וכדאי אולי להכניס אותם לאיזה חדר ולתת להם צבעים ונייר והם יציירו, וזה כבר משהו יותר בונה מאשר להסתובב ברחוב. והמבוגרים גם כן מבחינה הזאת לא צריכים לשמש לנו דוגמה אם הם לא עושים את זה. אנחנו פשוט צריכים למצוא את הדברים בשטח. אני יכול לספר לך שפעם קיבלתי הזמנה, ערב נסיעתי לחוץ לארץ, אחת הנסיעות, לא כשהייתי נשיא, מאז שאני נשיא לא נסעתי, קיבלתי הזמנה ממועצת תלמידים של בית ספר. אנו מבקשים אותך לבוא להשתתף איתנו בדיון על הנושא, כיצד לחנך נוער בחברה שבה המבוגרים אינם משמשים להם מופת. אז לא יכולתי להשתתף, אבל אמרתי למרכז, אמרתי, לו הייתי מתפנה אהובה, הייתי אומר, אני מאמין שיש לנוער חוש טבעי, חוש צדק טבעי וחוש הבחנה טבעי. תנהגו כמתוקנים שבנו, אל תנהגו כמקולקלים שבנו. אבל זה למאמר מוסגר. ערן, איזה משימות היית אומר נוער אידיאליסטי? אני חושב שאני יכול להעמיד שני משימות. משימה אחת זה איכות חיים, ואני לא מתכוון איכות מבחינה כלכלית. איכות חיים ואנחנו נביא... והדבר השני זה חינוך. כשאני מתכוון חינוך, אני מתכוון חינוך לתרבות של העם שלנו. שרוב האנשים לא מכירים את התרבות היותר עתיקה מאשר התרבות האחרונה. ובגלל זה אני חושב שרוב הנוער מרגיש מנותק. עוד? מישהו אחר? שרה? אני חושבת שהתיישבות בארץ, או למשל התיישבות בקיבוצים צעירים, כי כמו שדורון אמר, חיזוק התשתית ו... כי היום הנוער אומר, מה הקשר שלי לארץ? קשה לו כאילו למצוא... שלמה? אז בתקופת שלום הייתי אומר הביטחון וההתיישבות. ביטחון והתיישבות. יעל? כמו. כמו, חנן? יש שני דברים שאני חושב עיקריים לכל תנועות הנוער או לכל הנוער בימינו, זה התרומה למדינה כמה שיותר והעזרה לזולת. טוב, רותי? אני חושבת חינוך, עזרה לזולת ולהתגבר על הניכור שיש בין אנשים במדינה. והתיישבות. אורי? אני חושב שהתרכזנו רק במה שקורה בארץ. אני חושב שאסור לנו לשכוח שאנחנו לא רק ישראלים, אלא גם יהודים. ועלייה זה מאוד חשוב, והתדמית של ישראל, בעיני היהודים של העולם, ובעיני כל שאר העולם, אני חושב שזה אחד מהדברים החשובים באותו שם. אז מה צריך לנוער לעשות? צריך קודם כל לשפר את התדמית שלנו, תדמית של ישראלים, של הישראלי המכוער. וצריך לנסות להסביר פנינו לעולה, ולנסות לתת סיבות לעולה, לעלות לארץ. כן, עודד? אני חושב שדבר ראשון זה התנדבות, דבר שני זה חינוך, וחינוך, אני אמרו פה כמה דברים, אני חושב שהדבר המרכזי ביותר בחינוך זה לטייל בארץ. מי שמטייל בארץ הזאת, לומד את הארץ. לא באוטו, אלא ברגל. לא באוטו, אלא לדרוך על כל אבן, זהו. אני, כל מה שאמרתם, אלה דברים טובים ונכוחים. אני אגיד לכם מה אני אמרתי, זה לא מחייב דווקא להצטמצם באלה. אני רואה לנגד עיניי שלוש משימות עיקריות. אחת, התיישבות. אל נשכח שעדיין בתחומי הקו הירוק
60% מאדמת המדינה הם מדבר. זאת אומרת, החיזוק התשתית זה עוד לא נגמר. אנחנו מדברים כאילו, יש מדינה, כל גמור, ממשלה או כנסת, זה לא גמור, אנחנו בראשית הדרך. אז התיישבות, קודם כל, גם מבחינה מעשית, גם מבחינה של ערכים. אני יודע שיש חילוקי דעות מפלגתיים לגבי, יש כאלה שאינם מתיישבים מעבר לקו הירוק, יש כאלה שכן מתיישבים. אז לפי השקפתם, הנושא הקרוי התיישבות ליישב את הארץ הזאת. רוב היהודים צפופים מגדרה עד חדרה, וזה זה, זה מראה כזה. שוכחים שהנגב זה 60% מאדמת המדינה. ב', אמרתי, החלצות לנוער במצוקה. אפשר להרחיב על זה את הדיבור, לא אעשה זאת. יש נוער שהוא איננו לומד ואיננו עובד, 25,000, 30,000, שהם מאגר טבעי לעבריינות. יכולים לקחת אותם אנשים שהם עוסקים בעבריינות ולהכניס אותם לעולם הפשע. ויש חוות במצוקה שזה עניין אינדיבידואלי, נער, נערה, כל אחד בלי פקודה, בלי הוראה מהממשלה, מהמוסדות, הוא ילך ויעשה זאת. יעזור, יחנוך, ילמד, יהיה חבר עם מישהו. ושלישית, זה כבר בגיל יותר מבוגר, להתנדב לצבא הקבע. בשתי סיבות. א', מבחינת צורכי הביטחון, גם לאחר השלום הזה עם מצרים, גם אם יהיה שלום עם כל מדינות ערב, עוד לא מפרקים את צהל ולא פושטים מדים. צורכי הביטחון, מדינת ישראל, מדינה קטנה עדיין, ויש עליה הרבה כוחות עוינים המאיימים נגדה. ושלישית, לא שלישית, אלא סיבה נוספת להתנדבות לביטחון, שיש אלפי בני נוער הבאים לצבא, וזוהי, והם לא זכו לחינוך מסודר ורקע קשה, וזוהי הזדמנות אחרונה להעניק להם ולתת להם ערכים של יהודים, של אזרחים, של ציונים. ולכן דרוש קצין, טיפוס, לא רק קצין טכני, שזה חשוב, שיודע להשתמש בטנקים וללמד לירות בתותח, אלא גם טיפוס מחנך. אלה שלוש משימות שנראות לי כמרכזיות. כל מה שאתם אומרים הוא נכון. דהיינו, אם זה מה שאמרה דינה, אתה רואה, אתה מרגיש מה לא טוב, אתה יכול לפעול בו. נכונה גם הקביעה שאמר אחד הדומני דורון אמר, או אחד החברים, המהפכות הגדולות ביותר נעשו על ידי נוער. אנחנו מדברים על עלייה שנייה, לפני כן מישהו שוחחנו על עלייה שנייה, אז חושבים שבאו הנה והם היו כאלה עם שערות צבע. הם היו נערים, בני 17 ו-18 ו-16, והם פרצו נתיבות חדשות. כלומר, אין אפשר לקבל דוגמה מאלה שקדמו, לברור את הדמויות המופת, לנסות ללכת בעקבותיהם. אבל אין ספק שיש דברים שלא אנחנו יכולים להגיד, אלא הנוער בעצמו. תבחנו, תבחרו, תפתחו בעצמכם. ואנחנו בראשית הדרך, יש הרבה הרבה מה לעשות. הייתי יכולים לשוחח הרבה יותר, אבל אני מבין שזמננו תם. עכשיו אפשר להתחיל לדבר באמת, לנהל את השיחה. יורד ליל הסתם ומצית כוכבים חרש חרש את הרוח עובר על הסף עננים מהלכים על הדרך כבר שנה כבר חרשנו כמעט איך עברו הזמנים